היי, מה העניינים? היום רציתי אני ושסק הארנבול שלי להירשם לאתגר הנינג'ה. וכמו שאתם מכירים, צריכים להירשם ויש שם כמה שאלות, ואמרתי, אוקיי, איזה כבר שאלות יכולים לשאול אותי באתגר הנינג'ה? מה כבר זה אתגר נינג'ה? אתה צריך להיות בכושר ואתה צריך לעבור מכשולים, וזהו. זהו, מה צריך עוד? אז זהו. זהו, אתם תופתעו לגלות שהשאלות שם הן די מוזרות. אז נתחיל בזה שכאילו נכנסתי לאתר של מאקו, הכל טוב ויפה, מילאתי כמה פריטים פיקטיביים ושואלים אותך מצב האישי, הכל בסדר, נגיד אני אלמנה, ואז הם שואלים אותך עמוד פייסבוק? למה לאתגר הנינג'ה הם שואלים אותך על עמוד פייסבוק שלך? אוקיי, אתם יודעים מה, נזרום, אולי הם צריכים באמת עמוד פייסבוק כדי לבדוק שאתה לא אפקטיבי ואתה בן אדם אמיתי. אז זרמתי איתם, שמתי את הדף פייסבוק שלי, ועכשיו הם שואלים גובה. אוקיי, אז כנראה שאם, כי אם אתה נמוך מדי, אז כנראה אתה לא יכול לעשות את האתגר נינג'ה בסדר. גובה, אני אכתוב 1.80 מטר, משקל. עוד פעם, אני לא רופא, אבל אוקיי, סבבה, 80 קילו. עכשיו הם שואלים אותך על תמונת פנים. בשביל מה צריך תמונת פנים? זה פאקינג אתגר נינג'ה, אתה רץ, קופץ, מתקנים, בגג אתה נופל למים וזהו, סלמת. מה צריך תמונת פנים? אוקיי, בוא נזרום, זה כבר, אני שם את ביבי בכלא, אחלה תמונת פנים בעיניי. שאלה אחרונה, עמוד אינסטגרם. למה צריך עמוד אינסטגרם? כאילו, מה הקטע? ולאחר ואתם ממלאים את הפרטים האישיים, יש לכם עכשיו שאלות פתוחות שזה דווקא די מעניין, אולי די שאלות אפילו רלוונטיות לנושא, אז בואו נראה מה בעצם הם שואלים אותנו. האם השתתפת במיונים לעונה הקודמת? אם כן, אילו. אוקיי, שאלה רלוונטית, אולי אם כבר בדקו אותך ולא היית מתאים? סבבה, אז אתה כותב לא היית. עכשיו, מה הביא אותך להיבחן לתוכנית? שאלה קצת מוזרה, כאילו, כי אתם יודעים, בשביל מה אנשים באים כדי להיות הנינג'ה או להתפרסם או דברים כאלו, אז אתה כותב להם נגיד פרסום. מכיר את התוכנית, עוקב בקביעות? גם, כזה קצת שאלה מוזרה, כי כאילו, איך הגעתי לפה אם אני לא מכיר את התוכנית? אוקיי, סבבה, אז אני כותב להם, אוקיי. לדעתכם, מה הסיכוי להצלחה? פה האמת זה שאלה טריקית, כי אם אתה כותב שהסיכויים שאני חושב שלא, אני חושב שהם לא יזמנו אותך, אבל אם אתה כותב שכן, אני אצליח בגדול, אז זה גם מעניין, כי אתה פשוט תצליח, ואז כאילו, ואתה פשוט תיקח את $1,000,000, אז כאילו, זה לא שווה להם. אז אני כותב הבא, מה הסיכויים שלך, אני כותב חצי-חצי. מה הכי מרתיע אותך במסלול? גם שאלה קצת מוזרה, כי המסלול משתנה כל פעם מחדש, כן? זה לא אותו מסלול כל פעם. אבל נגיד, ואני יודע שהקיר תמיד נשאר, אז אני אכתוב להם הקיר, הוא הכי מרתיע. מה החוזקה הפיזית שלך? גם, אני לא כזה, לאן הם חותרים עם זה, כן, אבל יאללה, נגיד והרגליים זה החוזקה הכי חזקה שלי. מה ההשראה שלך בתחום? השראה? מרבית האנשים מתאמנים סתם כדי להיות בכושר, אבל יאללה, בוא נזרום איתם וההשראה שלי הסיכון. מה זה אומר מבחינתך להיות נינג'ה? טוב, מבחינתי להיות נינג'ה זה, אתם יודעים, כמו בשנות הפעם, להיות עם מסכה שחורה, לזרוק אלו עיגולים עם חיצים כזה, הם יודעים, אבל כנראה שהם לא מתכוונים לזה, הם מתכוונים לעמוק יותר, לאמיתי יותר. הם מתכוונים להיות אבא, חד-הורי, ביער, שנלחם מול אסונות הטבע והטיגרסים, לזה הם מתכוונים. אוקיי, בוא נראה מה השאלה הבאה, מה זה נינג'ה? חשבתי שעניתי על זה כבר. טוב, אולי הם מתכוונים להגדרה מוויקיפדיה, אז אני פשוט אכתוב להם מה שהוויקיפדיה אומרת. עכשיו, אנחנו מגיעים לשאלות המעניינות. בואו נזכר רגע. אנחנו מנסים להירשם לתוכנית ספורטיבית, אתגר הנינג'ה. תוכנית שכל כולה אתה מנסה לעבור את האתגרים שהם נותנים לך, לקפוץ, לטפס על דברים, דברים כאלה בסגנון. בואו נראה אם השאלה הבאה היא קשורה. ספר על הבית, ממנו אתה מגיע. או תקופה, סלש, אירוע שעיצבו את חייך. מה הקשר? אני באתי פאקינג לרוץ ולקפוץ, מה זה קשור מאיזה בית אני מגיע? כאילו מה? אבל בואו נזרום, בואו נכתוב להם. בית רגיל. אתם הפסיכולוג שלי? בואו נראה. שאלה הבאה שכנראה מאוד קשורה לספורט. ספר 3 דברים מפתיעים עליך.
עוד פעם, אולי הם התבלבלו והם חושבים שאנחנו בדייט, אבל למה שאני זוכר, זו תוכנית ספורטיבית, לא ממש הם מדברים על החיים ודברים כאלו, זה אתה בא מתחרה, כן, כן, לא, לא. או שאולי אני טועה, או שאולי זה כן תוכנית על החיים שלך, וכל הקטע הזה של הספורט זה רק, אתם יודעים, להעביר את הזמן. אז אני לא אכתוב להם את השלושה דברים ממש שמפתיעים. נעבור לשאלה הבאה. מי האדם הכי קרוב אליך? מה הוא היום מספר לנו עליך? עוד פעם, מה? כאילו, עם כל הכבוד שאני רוצה להתקבל לתוכנית ולהיות נינג'ה של ישראל, אבל למה שאני אספר לכם דברים כל כך קרובים אליי? לספר לכם כמו מי הבן אדם הקרוב ביותר אליי, ומה הוא יכול לספר עליי, איזה סודות, כאילו אולי אתם תשתמשו בזה נגדי? או שאולי זה מה שאני רוצה? מה הדבר הכי מופרע שעשיתם בחיים? טוב, אוקיי, כנראה שזה תרגיל של השבה, כי בוא נגיד ככה, אם אני אספר את הדבר הכי מופרע שעשיתי בחיי, אז אני לא אגיע לא לתוכנית, וכנראה שאני לא אגיע גם הביתה מחר, כי אני אהיה איפשהו. תאר בחמישה משפטים, מי אתה ומדוע אתה רוצה להישאר בנינג'ה ישראל? גם שאלה קצת מוזרה, אז שאלתם את זה לפני זה, כן? בואו נראה את השאלה הקודמת. מה הביא אותך להיבחן לתוכנית? נשמע לי כמו אותה שאלה כמו מדוע אתה רוצה להשתתף? לא, כנראה שאלה, זה לא אותו דבר. כי פה הם רוצים חמישה משפטים, פה אתה צריך להרחיב. אתה לא יכול לכתוב, טוב, תקשיב, אני ישבתי על הספה ואמרתי, טוב, אולי אני אתחרה ואני אנסה את מזלי בלהיות נינג'ה של ישראל? לא. בואו אתם תכתבו את הדבר הכי אמיתי שאתם יכולים לכתוב, כמו יום אחד בעיר, טיפסתי על עץ כשהייתי בן 8, הוריי התגרשו ולא היה לי מה לאכול בבית. אני ניסיתי להגיע לתפוח שעל העץ כדי שאני אוכל להכין פאי תפוחים למשפחתי, אבל באותו רגע אני נפלתי, נפצעתי בראשי, ומאז אני חולם להיות נינג'ה. פחות או יותר זה מה שאני רוצים לשמוע, כן? לא רוצים לשמוע את הבולשיט הרגיל שאתם תכתבו שם. וזו השאלה האחרונה כביכול בשלב המיונים הזה. אז כמו שאתם מבינים, נינג'ה ישראל זה לא באמת למישהו אכפת מפאקינג כישורי ספורט שלכם, ורוצים לראות עד כמה איזה סיפור עצוב לב אתם יכולים לספר, או עד כמה פתטים אתם יכולים להיראות. אז כאילו, פעם באה שאתם מסתכלים על התוכנית הזאת בטלוויזיה, ואתם כאן מתרשמים מכל ההפקה, תחשבו שאנשים אחרים ענו על השאלות האלו בשיא הרצינות.